זה מצוין, אמני, אתה כאן דני, כל שנותיך בפניך, לא שינו אף יום. כבר יש לי סחרחורת כי בתזמורת, שיר ישן אשר שמענו כאן מזמן, אז הזמן דוחק חבריה, דולי כבר לא תלך יותר מכאן. מי שצריך אותה היא שם. זה הפך לאחד הסטנדרטים של ג'אז. רציתי להגיד לך שאת פשוט מנגדת נפלא. את מוזיקאית באמת באמת בחסד עליון, את מקצועית וכיף לשמוע את הנגינה שלך, כיף לשמוע אותך ומאוד מאוד נהניתי. זה פשוט מוזיקה שחדר לי לנשמה, לנפש, מרגיע ועושה טוב, הווייב הזה ונהניתי לשמוע אותך, ותודה, תודה. אורלי, היה מדהים, תודה רבה רבה רבה. היה מאוד מגוון, החזיר אותנו לימים ההם, היה מקסים. נהניתי מאוד. תודה רבה.